בתחילת פרשת ויחי, נושא הקבורה ומות של מותו של יעקב, הנושא הקבורה והעלייה של מיתתו לארץ ישראל. ויחי יעקב, זה לא מופיע לפניכם, רק קורא כדי שנבין את ההקשר. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, ויהיה יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 ומאת שנה. ויקרבו עם ישראל עמוד, ויקרא לבנו ליוסף, ויאמר לו, אם נא מצאתי חן בעיניך, שים נא ידך תחת ירחי, ועשית עמדי חסד ואמת, אל נא תקברני במצרים, ושכבתי עם אבותיי ונשנתני ממצרים, וקברתני בקבורתם, ויאמר אנוכי אעשה כדבריך, ויאמר יישבע לי וישבע לו, וישתחו ישראל על ראש המיטה. אתם רואים שהדבר הזה תופס מקום מאוד מרכזי. יעקב אבינו חרד לא להיקבר במצרים, משביע את בנו יוסף, כלומר לא מסתפק רק בצבא, אלא משביע אותו, כן? והוא אומר לו, זה גם מצוות עשה וגם מצוות לא תעשה, נכון? לשכבתי עם אבותיי ונשנתני קברתן במצרים, ואומר לו, יישבע לי, ואומר לו, אל נא תקברני במצרים, כמו תנאי כפול. תעלה אותי לארץ ישראל, תקבור אותי עם אבותיי, אל תקבור אותי במצרים, ועוד הוא מחזק את זה עם שבועה. בסדר? אחר כך מגיע פרשה של הברכות לפני מותו, ויהי אחרי הדברים האלו, יוסף הנה אביך חולה, ויקח את שני בניו אמו, את מנשה ואת אפרים וכו' וכו', ואז גם כן הוא מספר על מות של אשתו של רחל, אמא של יוסף. ואז הוא אומר, ככה, אומר יעקב, אתה שני בניך הנולדים לך בארץ מצרים, עד בואי אליך מצרים, על ים אפרים ונשה, כי רובן ושמעון לי יהיו, מולדתך שרולדת אחריהם לך יהיו, על שם אחיהם יקראו בנחלתם. ואני בבואי מפדן, מתה עליי רחל בארץ כנען, בדרך, בעוד כברת ארץ לבוא אפרתה, ויקברה שם בדרך אפרתה, היא בית לחם. למה הוא הכניס את זה? למה זה קשור? מה רשי אומר? איפה יש חומש עם רשי? נכון? איפה רשי? למרות שהוא לא עשה כמו עם אמא שלו. יש פה כשהוא כן נהג איתו ב... רשי, יפה. לא כמו שאני עשיתי, אז גם אתה לא, מה? שמה לא תקבור אותי איפה? בארץ ישראל או בארץ המכפלה? אומר רשי, אני קורא, ואני בבואי מפדן, אומר רשי, ואף על פי שאני מטריח עליך, אתם איתי? ואף על פי שאני מטריח עליך, לא ליחני להיקבר בארץ כנען, ולא כך עשיתי לאמך, שהרי מתה סמוך לבית לחם. אז אמנם היא מתה בארץ ישראל, אבל כאילו מה הוא מתנצל? אני לא הלכתי עד מערת המכפלה וקברתי אותה בבית לחם, אז אולי גם אתם תתעצלו, נכון? אולי גם אתם תתעצלו ללכת לארץ ישראל, כן? הרי מה הוא אומר? הם בארץ כנען, בדרך בעוד כברת ארץ לבוא אפרת, עמידת ארץ הם 2,000 ממה, אומר רשי, ולא תאמרו שיקבו עליי גשמים מלהוליכה ולקוברה בחברון, את הגריד היה, שארץ חלולה ומנוקבת כקברה, אז למה והקברה שם? אומר רשי, ולא הלכתיה אפילו לבית לחם להכניסה לארץ, וידעתי שיש בלבך עליי. אז זה מעניין, מה זה להכניסה לארץ? מה, בית לחם זה לא הארץ? סמוך לארץ. איך? סמוך לארץ. ולא הלכתיה אפילו לבית לחם להכניסה לארץ. אז מה מתכוון פה לארץ? בתוך העיר. אתם רואים, הארץ זה עיר. אני מסתכל, אני קורא לכם פה בספתי חכמים, ואם תומר בא בפסוק ב' דכתיב שנקברה בארץ ישראל, דכתיב מת עליי רחל בארץ כנען, וכנען הוא ארץ ישראל, ויש לומר דה ודאי שנקברה בארץ ישראל, אלא לארץ פירושו בעיר שבני אדם יושבים שם כמו ארץ נושבת, כמו שעניתם. בסדר? אז ארץ פה הכוונה היא, לא הלכתי העיר, לא הלכתי לעיר חברון, אז אני קורא, למה? ולא הלכתי אפילו לבית לחם להכניסה לארץ, וידעתי, אומר רשי, הגיע דפים השניים גדעון, אז אחד גם לי, כן לי. בסדר? דף אחד, תודה, תודה. בסדר, אתם מחלקים תוך כדי תקשיבו, כן? אז אומר רשי, ולא הלכתי אפילו לבית לחם להכניסה לארץ, וידעתי שיש בלבך עליי, אבל דע לך, שעל פי הדיבור כבר תהיה שם. שתהיה לעזרה, תקשיבו טוב, על פי הדיבור כבר תהיה שם, למה? שתהיה לעזרה לבניה, לכשיגלה אותם נבוכדנצר אדן, והיו עוברים דרך שם, יצאת רחל על קברה ובוכה ובבקשת עליהם רחמים, שנאמר כל ברבן נשמע נהי ביחיד תמורים, והקדוש ברוך הוא משיבה, יש שכר לפעולתך נאום השם, ושבו בנים למגבולם, ואונגלוס תרגם קירוב ארה כדי שיעור חרישת יום וכו' וכו'. בסדר?
אז הוא אומר, למרות שאני לא עשיתי, לא התארחתי, היה לי סיבה. היה לי סיבה למה קברתי אותה שמה, אז לכן הוא אומר, אתם אל תתעצלו. בסדר? ולאחר מכן התורה, בסופו של דבר, אחרי שהוא גומר לברך אותם, אז כתוב, כן, ויצב אותם, אומר להם, אני נאסף אל עמי, קברו אותי לאבותיי. עוד הפעם, תראו, יעקב אבינו חוזר, ויצב אותם, אומר להם, אני נאסף אל עמי, קברו אותי אל אבותיי, אל המערה אשר בשדה עפרון החיתי, במערה אשר בשדה המכפלה, אשר על פני ממרא בארץ כנען, אשר קנה אברהם את השדה מאת עפרון החיתי לאחוזת קבר. שם קברו אברהם את שרה אשתו, שם קברו את יצחק ואת רבקה אשתו, ושם קברתי את לאה. זה פעם ראשונה שבכלל שמוזכר על רבקה, שהיא קבורה שם. אתם יודעים, הרי רבקה, פטירת רבקה נעלמת בתורה. מדוע? כי יעקב לא היה בעת הקבורה, יעקב נשתה בגלות. חז"ל מבקרים על זה, אז כאילו מסתירים מפני כבודו של יעקב. חז"ל אומרים שלא יגידו שני יצאו ממנה, עשיו וזה, אבל... אבל אומרים את זה כשהמנקת של המתה, היא גם. כן, כן, שזה הרמז, נכון? אז בסדר, אז פה בפירוש אומר, שם קברו את יצחק ואת רבקה אשתו, ושם קברתי את לאה, מקנה השדה והמערה אשר בו עומד בני חת, ויחל יעקב לצוות בעיניו, ויאסוף רגליו אל המיטה, ויגבע ויאסף אל עמיו, ויפול יוסף על פני אביו, ויאב כלה וישק לו, ויצב יוסף את עבדיו ואת הרופאים לחנות אותו, וילמו לו 40 יום כי כן חמתו, ויבואו ימי בחיו, וידברו יוסף לפרעה, אם לא מצאתכם לרב, דברו לנו בזני פרעה, אבי השביעני לאמור, הנה אנוכי מת. תראו כמה פסוקים בנושא הזה של להעלות את המיטה ארצה. כן, עוברים ימי האבל, אנוכי קראתי, כן, ואז אומרים לו, אבי השבעני לאמור, הנה אנוכי מת בקברי אשר קראתי לי בארץ כנען, שמה תקברני, ואתה אלה ואקברה את אבי ואשובה, ויאמר פרעה, עלה וקבור את אביך כאשר השביעך, השביעך, ויעל יוסף לקבור את אביו, ויעלו איתו כל עבדי פרעה, וזקני ביתו, וכל זקני ארץ מצרים, וכל בית יוסף ואחיו ובית אביו, רק טפם צדם קבריו עזו בארץ גושן, ויעל עמו גם רחם גם פרשים, ויהי המחנה כבד מאוד, ויבוא עוד גור נעתד אשר בעבר הירדן, ויספדו שם מספד גדול וכבד מאוד, ויעש לאביו אבל שבעת ימים, וכולי וכולי, ויסעו אותו בניו ארצה כנען, ויקברו אותו בשדה, במערת שדה המכפלה אשר קנה אברהם את השדה לאחוזת קבר, ואת עפרון החיתי על פני ממרא, וישוב יוסף מצרים ההוא, ואחיו וכל העולים איתו לקבור את אביו, אחרי קוברו את יוסף. בסדר? ואז יש פה אחים מפחדים מיוסף, ומבקשים, וככה נגמר את הפרשה. אז תראו כמה פסוקים, כמה פרשה, כמה פסוקים התורה העריכה בדבר הזה. הוא משביע אותם, הוא מצווה את יוסף, אל תשכח, אל תעשה את זה, שלא תעיז לקבור אותי פה. ואחר כך, הוא עוד פעם, אחרי שהוא גומר לברך את בניו, עוד הפעם, הוא ליוסף מתנצל למה הוא קבר את אמא שלו בדרך, ואומר, ואחר כך עוד הפעם, כשהוא גומר את כל הברכות, הוא עוד הפעם יעקב חוזר, ואומר, תעלו אותי לארץ ישראל, תעלו אותי למערת המכפלה, הוא מתאר מי קבור במערת המכפלה, שם הקבור, שם אני רוצה להיות קבור, שם הקבורה אשתי, כן? ועוד פעם התורה מתארת גם אחרי שהוא מת וגם אחרי שהוא עלה, וכל תיאור ההלוויה. ואפילו בחז"ל יש, אתם יודעים שמה? תיאור הלוויה בחז"ל הוא מופיע כהדרך שעם ישראל ייכנס אחר כך לארץ ישראל. אמן גם את זה מכניס כמעשה אבות סימן לבנים. לא הלכו בדרך הקצרה, אלא הולכים בדרך המפותלת יותר. חז"ל יש אחר כך אפילו, נכון, נפה בילעזר, כתוב שיעקב, שיוסף אחר כך הגיע לאזור הבור, זה אזור שכם. איך הוא הגיע לשם בכלל? חשבתם? זה לא האזור. אם הולכים ממצרים למערת המכפלה, אז איך הגעת פתאום לשכם? בסדר? אבל כמו שאמרתי, התורה תפסה, זה תפס מקום מאוד מרכזי, ואני רוצה לדבר על המקום הזה, על הנושא הזה שבעצם מערת המכפלה, קבר רחל, או כמו שכתבתי בכותרת, היום קוראים לזה מקומות קדושים. מה זה מקומות קדושים? יש דבר כזה מקומות קדושים? מה אתם אומרים? איך? יש רב המקומות הקדושים, נכון? יש מושג כזה. אבל באמת יש כזה דבר? הרבה, אני שואל אם יש מקומות קדושים. אז קדוש איך? קדשו, אני לא יודע מה זה. מקומות שקדשו. בסדר, בדרך כלל שאנחנו רואים מקומות קדושים, למה מתכוונים? לקברות צדיקים. קברות צדיקים זה מקום קדוש? מה אתם אומרים? איך? מקום בעל קדושה. מקום טמא. איך? זה מקום קדושה. בסדר, אז אתם מעלים גם שאלות הלכתיות יפות וגם זה. זאת אומרת, מה זה מקום קדוש? אני אומר את זה בהקשר. אז תראו, המשנה, נכון, המשנה אומרת מה קדוש. המשנה אומרת, ארץ ישראל מקודשת מכל הארצות. נכון? או ארץ ישראל מקודשת יותר מעבר הירדן, שממנה מביאים העומר ושתי הלחם. ירושלים מקודשת מכל ארץ ישראל. הר הבית מקודש מירושלים.
וכן הלאה, 10 קדושות. אז יש לנו, עדיין שיש לנו את המושג קדושה, אבל כפי שאתם רואים, הקדושה היא לגבי הארץ, וגם בארץ יש דרגות של קדושה. יש מקום שמנו ויהיו ביקורים, יש מקום שמנו ויהיו מעומר, יש מקום שמנו ויהיו, יש מקום קודשים קלים, יש מקום זה, מחנה, אחר כך הר הבית, מחנה, כן, לוויה, שכינה, ישראל, לוויה, שכינה וכן הלאה, יש דרגות בקדושה. גם היום יש ביטויים כאלה, עיר הקודש, נכון, עיר הקודש טבריה, עיר הקודש צפת, עיר הקודש חברון, אבל באמת אין את המושג הזה. זה מושג מושאל. פעם שאלתי את הרב ליאור, הוא לא כותב על הזה שלו, עיר הקודש חברון. אז הוא אומר, מה זה? רק ירושלים מקודשת. כתוב, עיר הקודש, שנה אומרת, ירושלים. פעם מישהו לקח, היה לי איזה קרוב משפחה, לקח את הרב שלמה זלמן אורבך לבני ברק, איזה חתונה או משהו. זאת אומרת, הגענו לעיר הקודש, כוון לבני ברק. עיר התורה, זה אומר לו, עיר הקודש יש רק אחת, ירושלים. זה ידבר בו טעמים, כיוון שהיו 4 יישובים, היו יישובים של תלמידי חכמים לפני מאות שנים, אז ככה תפסו 4 ערי הקודש, כבר חוד, טבריה, צפת, חברון וירושלים. אבל כמו שאמרנו, באמת רק ירושלים מקודשת. ואז אני רוצה לדון באמת, מה זה, אתם רואים שהתורה כן תופסת מקום, וגם יעקב אבינו כל כך, כל כך מבקש, הוא כל כך מצווה, וחשוב לו כל כך מערת המכפלה. אז יש באמת אסכולה שאומרת, מה פתאום? קברים, מה זה קברים? מקום טמא. זה מקום שכהנים אסור להם להיכנס, זה מקום שמטמא. מה יש בכלל לחפש שם? בכלל תפילה על קברות צדיקים? מן דחר שמי? בסדר? מצד שני, זה צד אחד. הצד השני, לפעמים מה קורה? לפעמים הקבר של המתים, כן, של המתים, תופס מקום יותר מרכזי מהחיים. בסדר? רק להמחיש את זה, לא, כן, לצערנו, כשהיה הסכם אוסלו, אז נתנו את בית לחם ל, כן, לפלסטינים, אז היו כאלה שנזרקו, מה עם קבר רחל? זה נכון? כי אם בית לחם לא אכפת לך, ומהקבר אכפת לך? או אם זה חברון, מה עם המקומות הקדושים, עם מערת המכפלה? זאת צריך להיות התפיסה? זאת אומרת, להציל את המקומות הקדושים, אתה נותן את חברון לערבים, זה בסדר, אבל עיקר מערת המכפלה יישאר בידך. תבין מה אני רוצה להגיד? כלומר, מה עומד מאחורי התפיסה? שבעצם הקבר הוא הקדוש, הארץ היא, איתה אפשר לסחור, אבל הארץ היא הקדושה. מה גורם את הקדושה? אני שואל, למה יעקב אבינו מבקש לקבר במערת המכפלה? בסדר? אז תהפכו שנייה את הדף, תראו מה חז"ל אומרים, למה יעקב ביקש לקבר במערת המכפלה? בסדר? תראו במקור 15, אל נא תקברני במצרים, קודם כל, על רחל, כן? בהתחלה, והקברה שם מקור 15 בצד, ב-15, כן? על פי הדיבור, ולמה? את רחל קברתי בבית לחם, ולמה? שגלוי וצפוי לפניו שסוף בית המקדש עתיד להיחרב, ועניו עתידים לצאת בגולה. והם הולכים אצל אבות ומבקשים מהם שיתפללו עליהם ואינם מועילים להם. וכיוון שהם הולכים בדרך, הם באים ומחבקים קבורת רחל, והיא עומדת ומבקשת רחמים מן הקדוש ברוך הוא, ועומדת לפניו ריבונו של עולם, שמע בכל בחייתי ורחם על בניי, אותן לי, כן, האוניה, שטר חוב שלי, מיד הקדוש ברוך הוא שומע בכל תפילתה, הרי פיסו למה לא נכנסה, הרי פיסו למה לא נכנסה איתו לקבורה, זה מה שרשי רמז. למה לא, למה מבקש יעקב לא להיקבר במצרים? מה אומר משנת רבי אליעזר, תסתכלו. דבר אחר מפני מה לא ביקש יעקב להיקבר במצרים? תשובה שלא יעשו אותו עבודה זרה. למה? כי כשם שנפרעים מעובדי עבודה זרה, כך נפרעים ממנה, שנאמר ובכל אלוהי מצרים אעשה שפטים. כלומר, כמו שהקדוש ברוך הוא נפרע מעובדי עבודה זרה, ככה ייפרעו מעבודה זרה. ואם יעקב יהיה, הקבר שלו יהיה במצרים, אז על הקבר שלו יעשו פולחן של עבודה זרה. אז יעקב מאוד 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 חושש מזה. זה לא קרה אם הוא יהיה בארץ ישראל? תראו את המדרש הבא. אל נא תקברני במצרים. הוא אומר משנת רבי אליעזר, מפני מה נשתדל יעקב אבינו לישא את עצמותיו ממצרים? תשובה, כדי שלא ישבו השבטים ממצרים ויאמרו, אילולי אי ארץ קדושה, לא נקבר בה יעקב אבינו. שמתם למה כתוב פה? הפוך בדיוק מהתפיסה, מה הוא אומר? אם יעקב, או יעקב אומר, אם אני אקבר במצרים, יגידו, איך הסכמתי לקבר במצרים? סימן שהמקום קדוש. לכן חס ושלום, שלא יהיה הווה מינה כזאת שהארץ היא קדושה.
שלא יהיה אבא מקבינה כזו, כי אחר כך יעשו את המקום למקום קדוש. לכן מצווה יעקב אבינו להיקבר בארץ ישראל. מה הדיוק שאני רואה מפה? אתם שמים לב מה הדיוק פה? בגלל שארץ ישראל קדושה, לכן יעקב מבקש להיקבר שם. לא הקבר של הצדיק הופך את המקום לקדוש. בדיוק ההפך, מה אומר? אם הייתי נקבר במצרים, היו אומרים, איך נקברתי במצרים? סימן שארץ מצרים היא ארץ קדושה. וחס ושלום היא ארץ טמאה. לכן אני אומר, תקברו אותי בארץ ישראל, כי ארץ ישראל הוא מקום קדוש, ובגלל שארץ ישראל הוא מקום קדוש, אז מה? אז לכן אני רוצה לקבר שם. אז איך זה ההפך מהתפיסה שהופכים את הקבר ליותר חשוב מהחיים? תלך לפני השם ארצות החיים, ארץ ישראל, כן? אז כאילו המקומות הקדושים הופכים להיות הקברים, והמקום של החיים, זה אפשר לוותר. הפך הגמור. למה יעקב אינו רוצה לקבר במערת המכפלה? כי ארץ ישראל קדושה, כי חברון קדושה. בגלל שזה ארץ קדושה, אז הוא יודע איפה שיקבר הצדיק, יחשיבו את זה כמקום קדוש, אבל עוד פעם, המקום קדוש לא נובע מהמת, אלא הפוך, הוא נובע מהחיים. בגלל שהארץ קדושה, לכן יעקב מבקש להיקבר שם. כן. יכול להיות שגם הוא רוצה לקבור במצרים כדי שהוא לעשות לו עבודה זרה. זה הפירוש הראשון, אתה צודק. אבל זה מתקשר, כי במצרים התפיסה היא לא של קדושה, היא של אולי שמקדשים את עמם ודברים כאלה, ואז אם קבור במצרים, אז יגידו... אני מסכים, זה גם נכון, וזה גם קשור לו. נכון, נכון, זה גם נכון, אבל גם בזה אני רוצה לדון. טוב, אז שנייה, קודם כל, אז אמרתי, יש שני צדדים. יש צד אחד אומר, אין ערך לקבר. יש צד אחד אומר, הקבר הוא הקדוש. אנחנו קודם כל ראינו בחזל, הפוך. נקברים בארץ ישראל, לא כי הקבר, לא כי הצדיק הופך את המקום לקדוש, אלא בגלל שהמקום קדוש, אז צדיקים רצו לקבר שם. שנייה, וגם הרמב"ם פוסק בהלכות מלכים, אפילו שזה הרמב"ם אומר, מביא את הגמרא בכתובות המפורסמת, כן, ותדמתי תימאו, כן, אנשים שהיו גרים בגלות, וכשהם מתים מבקשים קבר בארץ ישראל, אבל בסוף הרמב"ם אומר ככה בהתנצלות, אבל אף על פי כן, מצווה גדולה להביא מי שנפטר לקבר בארץ ישראל, שנאמר וכיפר אדמתו עמו, מי שקבור בארץ ישראל, אז מחופר לו כל עוונותיו, הרמב"ם בהלכות מלכים מביא את זה. כן, כלומר, למרות שזה לא בסדר, כן, וחזל יש שם תיאור כזה מאוד בלגלוג, כשאתה חי לא באת לארץ, ועכשיו שאתה מת, אתה פתאום מביא לי פה מטמא, ותרצי תימאו, אבל פי כן, בסופו של דבר, זה לא יפה, זה לא נראה, אבל מעלת ארץ ישראל גוברת אפילו על זה, כן. הרב, יש עוד פירוש ברש"י שיכול להתאים, לא? שמה? יש שם שלוש פירושים, אחד עבודה זרה, שניים שמקינים באדמה, ועוד אחד, אם הגלגולי צדיקים לארץ ישראל, אז גלגול מחילות. כן, גלגול מחילות. אתה רואה שמה שחשוב זה ארץ ישראל. יפה, כלומר, בארץ ישראל היא יתחיל תחיית המתים, אז הוא רוצה, נכון, לחסוך את צער גלגול המחילות. אבל עוד פעם, זה קשור לקדושתה של הארץ, נכון? נכון. אבל דווקא בחברון. רגע, נכון, לא דיברתי דווקא בחברון. הוא מבקש בחברון כי זה קברי אבותיו. שם קבר אברהם, זה קברי אבות. בסדר? הוא מבקש, פה עכשיו, כרגע אתה צודק, לא דיברתי על חברון, רק ראיתי, הוא מבקש לקבר בקבר אבותיו. בקבר איפה? ליד אשתו, הוא אומר, ושם נקברה לאה, אני רוצה ליד לאה, הוא מבקש את זה. וגם הוא מתנצל למה רחל לא שמה, ולכן למה רחל תישאר לבד. אני בזמנו, אני אומר את זה עוד פעם, נמדתי, אמרתי את זה לפני כמה שבועות אולי, אבל אני אחזור למי שלא פה, הבאנו בזמנו שוט דברי מלכיאל. כשדיברנו על נושא של פור ורבו, של סיכון של אישה בלידה, זוכרים את זה או לא דיברתי פה? דיברתי פה גם נראה לי. אז הוא אמר, הוא היה רב של קלצק, אני חושב. הוא הגיע, הוא אומר פתאום היה מנהג שהחבר קדיש, שאישה שנפטרה בלידה, היה חלקה מיוחדת של יולדות, לנשים שנפטרו בלידה. הוא חקר למה, ואז הוא הגיע למסקנה, בגלל שאישה שהסתכנה, שאישה לא חייבת פור ורבו, היא מסתכנת והיא נמתה מתוך הלידה, אז זה כמו קברי קדושים, זה כמו הולך לעולם יהיה מיטתי מתוך דבר מצווה, יש גמרא כזו, גמרא בשבת אומרת, יהיה חלקי שאני ימות תוך כדי עשיית מצווה, זה אומר אישה שהסתכנה, שהיא לא חייבת, והסתכנה, ושהיא להביא ילד, בסוף היא מתה, כי זה שהיא מתה זה מוחש מזה, אז זה עצמו מעלה, זה אומר זה כמו שכתוב על קדושים, אין בריאה עומדת בחיצתם, ולכן קדושים קוברים בחלקה מיוחדת, שלא קוברים רשע אצל צדיק, אז לא קוברים אדם רגיל אצל קדוש, אז זה כמו חלקת קדושים. זה עוד טעם על רחל אמנו, למה היא בפני עצמה. זה עוד טעם שמוסיף גם על הייחודיות שיש בקבר רחל אמנו, אבל גם חזל, כמו שאמרת, הנביא ירמיה כבר אומר, שזה מקום שרחל מבקה על בניה מענה לנחם, וחזל אומרים, זה לא רק שרחל מבקה, אלא שחלק מרחל מבקה, זה כי הבנים יבואו ויעברו דרך שם ויבכו, ורחל היא תהיה
תהיה שליחה. אז שנייה, אז אני עושה סדר. עד עכשיו ראינו דבר אחד. יעקב אבינו רוצה לקבר במצרים, כי יעקב אבינו אומר ארץ ישראל, יעקב אבינו רוצה לקבר בארץ ישראל, כי ארץ ישראל היא קדושה, בגלל שארץ ישראל היא קדושה, הוא רוצה לקבר במקום קדוש. והוא גם רוצה לשלול שלא יעשו מקום קדוש את חוץ לארץ. מבינים? זה גם משהו שקצת היום בקיים, אנשים הולכים לחוץ לארץ כמקום קדוש, כי זה, יעקב אומר, בדיוק מזה הוא חושש, כן? לכן תקבור אותי, כן? זה דבר אחד. דבר שני, עכשיו אני אומר, דבר שני, נכון, זה דבר אחד. הארץ היא קדושה ולא הקבר. הארץ הוא גורם את הקדושה. עכשיו אני שואל את השאלה השנייה. אז יש כאלה באמת רוצים להגיד, באמת אין לנו להתעסק עם קברים. מה יש לחפש בקברים? קברים זה רק עושים עבודה זרה, זה למדו מהגויים, כל מיני פולחנים, ויש היום יהודים שעושים כל מיני מנהגים, וזה בעצם לא נלקח, זה לא מנהג ישראל, וחלקם אפילו מתבססים על חלק מהמקורות. אתן לכם דוגמה, תפכו את הדף. נכון? הגאון מווילנה מאוד מאוד הקפיד לא להתעסק עם בית הקברות. אתם יודעים, הגאון מווילנה כשהוא עלה לארצה, בניסיון, בסוף הוא לא הגיע, אבל כשהוא עלה ארצה, אז בהתחלה הוא עלה לבד, חשב אחר כך לעלות את משפחתו, אז הוא כתב איגרת פרידה לאשתו ולילדיו. אז שם שהוא מצווה אותה, מה הוא אומר לה? אתם רואים במקור 8? הוא אומר, תשמור, כאילו תשמרי, שלא תלך לבית הקברות כלל וכלל, ששם מתדבקים הקליפות מאוד וכל שכן בנשים, וכל הצרות והאבונות באים מזה. לא פחות ולא יותר. הגרא אומר, כל הצרות והאבונות באים מהביקור בבית קברות. אין לנו מה לחפש בבית קברות. איך? למה? למה? שאלה. שנייה. בסדר, גם בית קברות רגיל. אין לנו מה לחפש. אין מקורות שהולכים לקברות, עוד שנייה נדון בזה. בסדר, אז אני אומר, כאילו, סומכים ידם על הגרא, וכן הלאה, כאילו, שבאמת אין לנו מה לחפש, זה מקום תמה, זה מקום מתמה. אז אני אומר, קודם כל הלכתית, נכון, זה מקום תמה, תוכיחו לי שגם צדיק מתמה, הוכחה פשוטה, גם פרשת שבוע. פרשת שבוע, כאילו, רמוז, אבל פרשת שמות תהיה, פרשת בו, וערה, בו כבר יהיה, בו ובשלח יהיה כבר יותר. יוסף הצדיק, נכון? יוסף נושאים אותו, הרי מה כתוב? יוסף הרי הוא המכונה צדיק בחז"ל, וכשנגיע נגיע במדבר לפרשת פסח שני, והיו אנשים אשר היו טמאים לנפש אדם, ולא יכולו לעשות את הפסח, אז אומרים חז"ל, למה היו טמאים? אומרים חז"ל, נתעסקו בארונו של יוסף. נכון? יש תשובה שרבד יוסף ארוכה, שאחד הראיות הוא מביא, זה אומר, מי לנו צדיק יוסף? אז אם יוסף מטמא, אז בטח שקבר רשב"י מטמא, וקבר וכן הלאה. בסדר? יש דיונים אחרים, האם בנו פותח תפח, חלל, אין חלל, אתם מבינים? אבל אם, כלומר, אם זה יהיה מותר, זה מותר כי, כי הקבר, כי הבית כנסת בנוי לא על הקבר, אלא בצורה שהתאומה פורחת ולא עולה. אבל אם סתם, כהן ודאי, אם זה הקבר ממש, או אם זה מה שנקרא עולה הדרקיע, וזה לא בנוי בצורה של פותח תפח עם חלל, אז באמת גם אז כהנים ודאי שאסור להם, וגם קברי צדיקים מתמים. אבל לוקחים את הדבר הזה, כן, ובזמנו, אני אומר, כשהיה מאבק על מערת המכפלה ועל קבר רחל, אז גם הייתה איזה, כן, אישי בכנסת מפורסמת, לא נגיד את שמה, כי זה לא לשון הטוב, אבל אומרת, מה זה הקברים האלה? מה זה המתנחלים האלה שמקדשים קברים? זה לא מנהג יהודי, זה ההפך מהיהדות. הקברו של משה רבינו לא נודע בגלל שלא עשו אותו עבודה זרה, כי התורה נגד כל הפולחנים של הקברים האלה, מי המציא את זה? המתנחלים כאילו מחפשים משהו כדי למצוא איזו אחיזה, זה לא יהודי, זה עבודה זרה. מה אנחנו עונים על זה? זה נכון? וכמו שאמרתי, בכל טענה יש משהו נכון. כלומר, אז עכשיו מה אני צריך לדון? אני צריך לדון כדי לענות על הטענה הזאת. לדון, האם, למה באמת התורה הסתירה את קברו של משה רבינו? בסדר? נכון? בואו נדון למה התורה הסתירה את קברו של משה רבינו, ואז נדון אם זה נכון. אתם כבר ראיתם בפרשה שלנו כבר רש"י רומז שמה? רש"י רומז שמה, אתה אומר נכון, אבל רש"י כבר רמז בפרשתנו שלמה יעקב מתנצל שלא קבר את רחל בקבר מערת המכפלה? כדי שהבנים שירדו לגלות יתפללו שם. אז כבר רואים שזה לא נכון. כלומר, האם מתפללים בקברים? כן. תשובה ודאי. מי הראשון שהתפלל בקבר? כלב בן יפונה, נכון? כשכתוב פורש בחז"ל, כתוב, ואילו בר ויבואו עד חברון, ויבוא, אז כתוב ויבוא, פתאום כתוב ויבוא, אז כתוב מלמד על כלב, נכון? שהלך ונשתתח על קברי אבות, נכון? יודעים מה אני מדבר? לא צילמתי את זה, נראה לי שכן, אולי. תפס את זה. כן, ואילו במקור אחד, נכון? ואילו בנגב ויבוא עד חברון, ויבואו מבעילי, אמרה והמלמד שפירש כלב והצד ברגלים, והלך והשתתח על קברי אבות.
אמר להם, אבותיי, בקשו על הרחמים שנצל מצת מרגלים. אז הנה בפירוש, הוא מדבר אפילו לעבוד בלשון נוכח. מתפלל לעבוד שהוא נצל מצת מרגלים, והוא ניצל בזכות זה. יהושע ניצל בזכות הברכה של מוישה רבינו, וכלב ניצל בזכות התפילה על קברי אבות. אז מצאנו על קברי אבות תפילה. אז מדוע באמת אצל מוישה רבינו אנחנו לא מוצאים? אז כמה תשובות בדבר. למשל, כשאברבנאל דן בזה, שאתם מסתכלים סתם על המפרשים, הבאתי לכם באברבנאל, כן? על הפסוק בפרקור 7, גם עוד שם מושבת השם, ועקבותו בגיא בארץ מואב הקדוש ברוך הוא, נכון? ולא ידע איש את קבורתו עד היום הזה. למה לא ידע איש את קבורתו עד היום הזה? תהפכו את הדף, סלחו לי על הסדר, אני מבלבל אתכם בסדרים, כי יש פה סדר, יש פה סיבה למה זה ככה, כי אני עכשיו על קשר לפרשה, אז אני עושה לפי הסדר שלנו. תראו, למה משה רבנו קבורתו לא נודע? אתם איתי? אומר במקור 21, החזקוני למשל אומר, שלא יקבר איש אצלו כעניין שנעשה בבית אל, ושלא ידרשו שואלי מתים, מקור 20. שני סיבות הוא אומר, שלא יקבר איש אצלו כעניין שנעשה בבית אל, לא רוצים שמישהו עכשיו יתחיל לחטט בקבר של משה רבנו יכניס זה, כמו שהיה שם עם הנביא, וכמו דבר אחד, שלא ידרשו בו שואלי מתים. שלא ידרשו בו שואלי מתים, לכאורה זה כן, זה כאילו כן מזכיר את הטעם של עבודה זרה, נכון? הלאה, אברבנאל אומר, תראו, הדרוש הרביעי, למה לא נודע קבורת משה אדוננו, אליו השלום, אמרה תורה ולא ידע איש את קבורתו, ובלבד מה שיכלול המאמר מאופן הקבורה, כמו שאמרתי, הנה יכלול גם כן שלא ידע איש את מקום קבורתו, כי קבורתו הוא כמו קבורת רחל, שיאמר על הקבר, הוא כבר אמרו בספרי ששלחה מלכות זקני בית כסרש ושל בית פחת, אמר להם לכו, ראו קבורתו של משה, הלכו ועמדו מלמעלה וראו אותו למטה, ירדו למטה וראו אותו, כשהוא למעלה, נחלקו חצו, למעלה חצם, למטה, עליונים ראו אותו כלפי מטה, תחתונים ראו אותו כלפי מעלה. לקח נמר ולדע יש את קבורתו. קיצור, לא יצטרכו למצוא. וכתב הרלב"ג, למה זה? תסתכלו בפנים. לא בעל פה, אותיות מחכימות. אין דפים? לא, זה לא... לא הבנתי. אין דפים. אז למה אתם לא אומרים? היו מצלמימות, קחו. אבל לי לא יהיה. רגע, אולי יש לי פה. בבקשה. אני במקור, איזה מקור אנחנו? 21. וכתב הרלב"ג, אתם איתי, שהיה העניין הזה נפלא מאוד, כי התורה השתדלה לבאר מקום הקבר, כל מה שאפשר. כאילו שמתם לב, תראו, התיאור של משה רבינו והקבר שלו זה ממש מפליא. מצד אחד, ויקבור אותו בגיא, מול בית פאור. כאילו, יש תיאור מדויק, ואף אחד לא יודע יש את קבורתו, כן? אז הוא אומר, מצד אחד, כל מה שאפשר, בארץ מואב, בגיא, מול בית פאור, ועם כל זה, סימב הקדוש ברוך הוא שלא ידע יש את קבורתו, ושעשה זה למה? כדי שלא ייתו הדורות ויעבדו אותו לאלוה מצד מה שהתפרסם הפלאות שעשה. אז כן, שלא עשו אותו עבודה זרה. אז צודקת אותה חברת כנסת. רגע, שנייה. אחר כך ממשיך הברבנאל, כן? אחת, כן, ונראה אליי שלגימל סיבות נתעלמה קבורת משה רבנו. הוא מסכם, הוא אומר, שלוש סיבות נראה לי למה העלימו את קברו של משה רבנו. אחד, אשר זכר החכם רבי לוי ומספרי, ואני אוסיף בביאורה שהיה קבר משה נגנז ואין רואה כארון אלוהים שנגנז, כדי שלא ייהנו בו האויבים. אז פירוש אחד, שהאויבים, לא שאנחנו לא נעשה עבודה זרה, שהאויבים, שהרשעים, שעובדי עבודה זרה. כי הדברים הקדושים כולם, כארון והמנורה ושמן המשחה וקבורת משה, נגנזו. אז גם משה רבנו קדוש. אז הדברים הקדושים נגנזו כדי שהאויבים לא יאכלו, לא יחרים, לא יפשטו ידיהם שם. שנייה, הנה, תראו, ישאל. מפני שלא יבואו לידי האומות וישתמשו בהם בהפך הכוונה האלוהית, הלא תראה שמערת המכפלה אשר נקברו שם האבות, היא היום בידי הישמעאלים ועשו עליה בית תפילתם, וכל שכן שעושים זה לקבר אדון הנביאים. הוא מתייחס, הוא אומר, בדיוק בגלל התקדים של מערת המכפלה, אז הקדוש ברוך הוא מעלים את עיני את זה. אבל מה כתוב פה? שנייה, אז מה, אבל אברבנאל יצא נגד תפילה על הקבר? לא. הוא אמר שהם הגויים יעשו עבודה זרה. והם יעשו שם פולחנים. והם יעשו שם תפילתם. הוא אומר, תראה איזה חילול השם, מה שהם עושים היום במערת המכפלה. הרב, כן. לכאורה, התיבה של הנזקים, אני חושב שהסיבה שלה? הסיבה של הנס, שכאילו... בגלל שמשה עשה ניסים ולא... הרי גם יהושע בן נון עשה כמה ניסים וכן יודעים את המקום של הגבורה שלו. כיפר אל חרס, כן. כן. זה לא חושב. שאלה טובה, נכון, שאלה מצוינת. וגם אמרת המכפלה.
זה גם שאלה קשה, אברבנאל מביא את האסלאם שמתפלל על מערת המכפלה, אני לא יודע אם כשמשה רבינו נקבר עדיין במערת המכפלה היה שם, מה היה אז, אני יודע מה, עבדי כנענים, לא יודע, נכון? הוא אומר, תראה מה קורה היום, אבל מה שקורה היום זה אסלאם, זה לא, לא היה בזמן משה רבינו, זה ברור, נכון? אבל אולי, יש שם פולחנים, אני לא יודע. אבל השאלה שלך היא שאלה טובה, מה הוא יענה על כל קברי הצדיקים האחרים? מה הוא יענה על כל הקברים בארץ ישראל הידועים? שאלה מצוינת. אבל האם אני יכול ללמוד מפה שבאמת אין עניין להתפלל? אז קודם כל ראינו, אמרנו, שללנו את העניין הזה שאין תפילה על קברי צדיקים. ודאי שיש תפילה. אמרנו, כלב הלך ונשתתח על קברי אבות. בסדר? אז אותה אחת, מה שהיא, הטענה שלה היא, איך אומרים? על אותו קבר שהיא טענה את הטענה הזאת, חז"ל אומרים הפוך. חז"ל אומרים שזה, אתה רוצה זכות לא לבגוד בארץ ישראל, תתפלל במקום הזה. כמעט וכלב נפל בעצת המרגלים, בזכות התפילה. כלומר, מי שמתפלל שם, הוא יקבל שמירה. הקדוש ברוך הוא יאיר את עיניו לאחוז בארץ, ולא, חומרים, ולא לבגוד בארץ. אז הפוך, כן? אז מערת המכפלה היא המקום, כן? היא המקום שנוסכת רוח גבורה של אלון העלה וירשנו אותה כי יכול נוכל לה. ובאמת זכה כלב וקיבל את חברון, אל תשכחו. הוא נשתתר כבעבות, הוא האמין בכוחנו לרשת הארץ, והוא הלך ככוחי אז כן, כוחי עתה, לצאת ולבוא, והלך וכבש את חברון. בסדר? אז אנחנו צריכים לברר את זה. אבל אני קודם כל רוצה, אני אומר ככה, האם זה נכון שהסיבה של משה רבנו שעשו אותו עבודה זרה, היא נתעלמה מאיתנו? זה לא כתוב. גם מי שראינו עכשיו שאומר שמעשה עבודה זרה, מדבר על הגויים שיעשו עבודה זרה. טוב, אז אתם שואלים, אז יש קברים אחרים שכן נודעו, וגם כן עשו עליהם עבודה זרה או בתפילתם, ואף על פי כן לא נתעלמו. אז למה רק משה רבנו נתעלם? מה, רק עליו עשו פולחנים? שבדר, הוא מקור הנביא, וגם אז האבות. אתה אומר שהוא מקור הנביא. גם האבות. אתה צודק. אבל מצאתי פה בחז"ל, אתם יודעים, בגמרא בסוטה, היא לא מופיעה בטקסט של הגמרא, יש הגאות טבח, אחד הגאות טבח הכי ארוכים שהוא מוסיף לגמרא, בדרך כלל הבח מתקן כמה מילים. שם יש הגאות טבח גדולים, שעכשיו צילמתי אותו בטעות בדף השני, אבל זה באמת מופיע לכם לפניכם. העין יעקב הכניס אותו בטקסט, בגמרא שלנו זה מופיע בדף החדש, אז אין לי דף חדש, קיבלתם דף חדש, נכון? אז זה מופיע שם, הגאות טבח. כן, אבל תראו, הגאות טבח הזה מופיע אצלכם במקור 14. כן? כן? אז קודם כל ככה, חיפשתי קודם כל את הטעמים, כן? כדי לבחון את הדבר הזה, זה נכון, כן מתפללים, לא מתפללים על קברי צדיק, אז בוא, כן? אז אתה אומר לי, ראיה, הנה, התורה הילימה את קבר של משה רבינו. אז אתם כבר מקשים מה עם קברים אחרים. אבל קודם כל נראה בחז"ל, למה הקבר של משה רבינו הוא עלום? למה אותו לא יודעים? בוא נראה אם התשובה היא כמו שחשבנו, ואם לא, אז מילה אחר כך נחפש מקורות, כמו שאמרתי, אם יש להתפלל, האם זה כן מקום מקור קדוש. אז תראו, במדרש רבה, מקור 13, במדרש רבה בסוף פרשת בלק כתוב ככה, לפי שנתעצל, מה נתעצל? הרי כתוב ככה, רפו ידי משה מידי צדק אמו, והם הבוכי, והוא עומד כנגד 60 ריבו, ויקח את העגל אשר עשו ורפו ידיו, אלא בשביל פלחס שיבוא ויטול את הראוי לו. כלומר, בחטא העגל, כאילו משה רבינו רפו ידיו ולא יודע מה לעשות, אומר המדרש, ולפי שנתעצל לא ידע איש את קבורתו, ללמדך שצריך אדם להיות אז כנמר וקל כנשר ורץ כצבי וגיבור קרי לעשות רצון קונו. מכאן אתה למד שמדקדק עם צדיקים עד כחוט השערה. אז קודם כל פירוש אחד, חטא, עונש למוישה רבינו. מה הקשור? איך? מה הקשור בין הקבר לפנחס? לא, פנחס לא נתעצל, והוא נתעצל. הוא נותן את פנחס כדוגמה של קינת השם, מיד, לא מחכה. מיד דוד שצריך לעשות מעשה. לא, אין קשר, הוא מביא לך את פנחס שעושה מעשה לעומת משה רבינו שרפו ידיו לכמה רגעים. אז הוא אומר, על נתעצל הזה שרפו ידיו ולא עושה מעשה, אז הוא קיבל עונש, כזה עונש חמור, לא נודע קבורתו. טוב, אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה. שאלה טובה, למה, מה הקשר בין רפיון ידיים לבין זה? אבל אתה רואה, אני עוד לא יודע, לא אני, אבל מה אתה כן רואה? אתה רואה שזה עונש שלא נודע קבורתו. כלומר, הדרך הנורמלית שכן לדעת את קבורתו, וכנראה גם יש עניין להיות על הקבר. נכון? זה משמע. ופה זה בתור עונש. זה דבר אחד. דבר שני, תראו מה בחז"ל מופיע. זה מה שאמרתי, הגאות טבח מביא את מקור 14, כן? ואמר רבי חמא, בעין יעקב זה מופיע בתוך הטקסט ממש, כן?
ואמר רבי חמא בר חנינא, מפני מה נסתתר קברו של מוישה רבנו מיני בשר ודם? תשובה, מפני שגלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא שעתיד בית המקדש להיחרב ולהגלות את ישראל מארצם, שמא יבואו לקבורתו של משה באותה שעה ויעמדו בבכייה ויתחננו למשה ויאמרו לו, משה רבינו עמוד בתפילה בעדינו. ועומד משה ומבטל את הגזרה. למה? מפני שחביבים צדיקים במיטתם יותר מבחייהם, שכן אתה מוצא בשעה שהיו ישראל במדבר וסרחו במעשיהם ועשו את העגל, קצף הקדוש ברוך הוא על ישראל ואמר למשה, הרף ממני ואשמידיהם. כמה צדיקים היו באותו דור, כמה חסידים, משה, אהרון, יהושע, אלדד, מידד, 70 זקנים ושאר חכמים ותלמידים, ולא עשה בשבילם ולא ביטל הגזרה אלא בשביל משה. אז תראו איזה דבר נפלא כתוב פה. מה כתוב פה בעצם? מוישה רבינו יש לו כוח לבטל גזרה אלוקית. הקדוש ברוך הוא יכול לגזור גלות, ואם מוישה רבינו יתחנן לפני הקדוש ברוך הוא, יכול לבטל את הגזרה. מוישה רבינו יש לו כאילו כוח לשנות את הגזרה האלוקית. ולכן מה? הראיה, יש תקדים. בחטא העגל הקדוש ברוך הוא רצה לחלות את עם ישראל, אחרי תפילה של משה רבינו, הגזרה הזאת נגנזה. כלומר, מוישה רבינו הצליח לשנות כביכול את רצון השם. אומר הגמרא, אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא ידע את הכוח הזה של משה רבינו, שהוא יכול לבטל את גזרתו, ואז הוא ידע, הוא אמר מה, אם בני ישראל יגלו, הם יעברו דרך הקבר של משה רבינו, יתפללו למשה שיתפלל באדם, וכשמשה יתפלל באדם, הוא יצליח, ואם הוא יצליח, לא תהיה גלות, והקדוש ברוך הוא לא רצה שלא תהיה גלות, הוא רצה שמה עם ישראל יחטא שכן יהיה גלות, כדי שנקבל את העונש, אז הוא ילים את קברו של משה. אבל מה למדתי מהמדרש הנפלא הזה? למדנו על כוחו של תפילה של משה רבינו. אבל הכי יפה שלמדנו מפה, שזה הפוך על הפוך. מי שטוען שאת משה רבינו הסתירו בגלל שזה עבוד, לא עשו מנו עבודה זרה, כתוב בדיוק הפוך. אני לומד מפה שמתפללים על קברי צדיקים, ופונים אליהם בלשון נוכח אפילו, ואני מבקש מהצדיקים שיתפללו עליי. וכך היו עושים בקבר של משה רבינו, והמדרש לא אומר שזה לא בסדר. אלא המדרש אומר, החזל אומרים, זה היה מצליח, והקדוש ברוך הוא לא רוצה שזה יצליח, לכן הוא העלים. אתם מבינים? החזל לא אומרים, והקדוש ברוך הוא העלים כי זה עבודה זרה, כי אל תדרוש אל המת, הוא לא אומר את זה. להפך, הוא אומר למשה רבנו יש כוח, וזה היה מועיל, אבל הקדוש ברוך הוא לא רצה. אז הוא העלים, כדי שלא יהיה לנו את הכוח הזה. הוא לא יכול פשוט לא לקבל את התפילה, ולחסוך את זה. אתה צודק, אז זה... אני לא נכנס עכשיו, כל דבר הוא שיעור בפני עצמו. מה זה הדבר הזה? מוישה רבינו יכול לבטל את הגזרה האלוקית, יש פה עוד קשויות יותר גדולות. אז הקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות דרך אחרת, הרבה דרכים לפניו, כן? הרבה דרכים לפני המקום. אני לא נכנס לזה. ברור שיש פה, זה משהו באליגוריה, זה משהו ברמז, בדרש, זה לא משהו בפשט. יש, כן, הקדוש ברוך הוא יכול גם עם תפילה של מוישה רבינו לא לקבל. אני לא נכנס לזה, אתה מבין? זה ברור, אבל מה אני כן רואה? אני כן רואה, כן, גם אתה לומד. יש פה עומק בדרשה, והעומק הזה צריך ביור, וברור שנסתרות דרכי השם, יש לו זה, אבל מחזל אנחנו כן לומדים מה, למדתי שמהסיבה, כשאתה שואל, למה אלימו את משה כדי שלא יתפללו? בדיוק ההפך. מתפללים, והיו מתפללים, ולא רק שהם מתפללים, התפילה הייתה מועילה, וכיוון שהתפילה הייתה כל כך מועילה, כזה שאנחנו לא רצה. אז זה עונש לנו, לא עונש לנו. נכון. נכון? אמרתי, יש מדרש רבה, יש את הגמרא, בסדר, אני חושב שזה לא סותר, הרבה דברים יכול להיות. למה ירדנו למצרים? חזל יגידו שלוש, ארבע דברים. כי יעקב אבינו הפלה את בניו בין הבנים, כי האחים, נכון? וכולם נכונים, יש לך סיבה אחת, סיבה שנייה, לא צריך סתירה, גם פה, יכול להיות שהקדוש ברוך הוא זה גם משה רבנו, משה רבנו מתגעגע, רוצה שבני ישראל יפקדו את הקבר שלו, וזה גם מצד אחד עונש לנו. בסדר? אבל מה שחשוב לי מפה, אם רצינו לומר שאין מקום להתפלל על קברים בגלל בגלל מוישה רבינו, כן, גדול הנביאים, הקדוש ברוך הוא הסתיר את קבורתו, הסימן שאין עניין להתפלל בקברים, אנחנו ראינו שזה לא נכון, זה משולל, זה משולל בחזל, בדיוק כפוך, וחזל ראינו שהם מתפללים, ולהפך, בגלל שמשה רבינו התפילה שלו כל כך תועיל, אז הקדוש ברוך הוא העלים את קברו. משמע של אחרים שלא העלימו את קברם, אז יש מקום להתפלל. ובזה אני חוזר לדף הראשון, שראינו, נכון, כן, מתפללים. הנה, כמו כלב שהתפלל במערת המכפלה. כן. אבל עדיין עומד את התשובה שלא יפו את קברו לעבודה זרה. אז אתה רואה שזה לא הטעם העיקרי. זאת אומרת, זה טעם, אבל זה לא טעם עיקרי. למה זה לא טעם עיקרי? כי אז למה קברים אחרים כן נודעים?
נכון? יש לי גם תשובה, יש לי לענות. אני אומר, משה, יש לי לענות. כי בכל אופן, מה שבתוך ארץ ישראל, אז רוב הזמן, אם עם ישראל לא יחטא, עם ישראל שומר על הקבר. מה שכביכול בחוץ לארץ, אז כאילו זה יהיה מופקר לגויים. אבל זה לא תשובה מדויקת. למה זה לא תשובה מדויקת? כי עבר הירדן שמשה רבנו קבור, זה אמור להיות ארץ ישראל. אז גם שם אמור עם ישראל להיות אילולי הוא חוטא. לפי הרלב"ג זה יכול להיות גם עם ישראל, לפי הרלב"ג, כדי שלא יטעו הדורות ויעבדו אותו לאלוהים. כדי שלא יטעו הדורות ויעבדו אותו לאלוהים. מצד מה שהתפרסם מהפלאות שעשו. בסדר, אז אמרתי, הרלב"ג הלך לכיוון, מוישה רבינו, אדון הנביאים, מחולל הניסים, הוא יכל יותר, זה יכל להיסחף לעבודה זרה יותר גדולה, לכן אותו הסתירו. משהו שקברים אחרים לא מסתירים. משהו שקברים אחרים לא חוששים לעבודה זרה. בסדר? אז אני אומר, לא רק שלא חוששים, אנחנו הוכחנו שגם על משה רבינו היה ראוי להתפלל, וממילא אנחנו הוכחנו שכן יש מקום להתפלל בקברי צדיקים. עכשיו הדבר הזה פשוט, הוא לא חדש, הוא מופיע בש"ס, הוא מופיע בחז"ל, לא רק אפילו על קברי צדיקים. כלומר, אני חוזר עכשיו לנושא, יש מקום כזה של תפילה על קברי, על קברות, התשובה היא על קברי צדיקים ועוד איך, ראינו את זה עוד מקלה ונראה את זה הלאה, אבל אפילו לא על קברי צדיקים, יש את זה בחז"ל, כן? למשל, הגמרא אומרת שבתעניות על הגשמים היו יוצאים לבית קברות. היו זועקים, הולכים לבית קברות, לעשות שם זעקה. למה? תסתכלו במקור 2. למה יוצאים לבית הקברות? פליגי בר רבי לוי בר חמא ורבי חנין לבר חמא. גמרא בתענית בדף ט"ז עמוד א', כן, למה יוצאים לבית הקברות פליגי בר רבי לוי בר חמא ורבי חנין? אחד אמר, הרי אנו חשובים לפניך כמתים. ואחד אמר, כדי שיבקשו עלינו מתים רחמים. אחד אומר, זה לזעזע, אין קשר, זה לא קשור לתפילה. כשיש תענית על הגשמים, רוצים לגרום לתשובה ומעשים טובים, נכון? התעניות נועדו לתשובה כדי שנחזור בתשובה, כדי שאנחנו נחזור בתשובה, ואז נהיה זכאים לגשם. אז הולכים לבית קברות, כי אדם רואה קבר, הוא מזדעזע, כן? כשאתה רואה מתים, כשאתה רואה מקום של מת, אתה אומר, כל אדם מגיע לשם, אז זה גורם רגש. אומרת הגמרא, מה? תשובה שנייה, מה אומרת הגמרא? כדי שהמתים יתפללו עליהם, כדי שיבקשו עלינו המתים רחמים. מהי ביניי ומה ההבדל בין שתי התירוצים? אומרת הגמרא, היכא ביניי, קברי עקום. אם אתה נמצא עכשיו בגלות באיזה עיר, והקבר של יהודים זה בעיר אחרת, והקברים היחידים שיש לך עכשיו זה בית קברות גוי. אז אם הסיבה היא לרגש, אז מה אכפת לי? אתה יכול לבית קברות גוי. גם הגוי מתים, אתה רואה קבר, זה מרגש אותך, כי אתה מבין שיום אחד גם אתה מת. אבל אם זה כדי שהמתים יבקשו עלינו רחמים, אז אין לי מה להתפלל על גויים עובדי עבודה זרה, אנחנו מבקשים מאבותינו שיתפללו עלינו. בסדר? באמת נפסק להלכה שתי התשובות. כלומר, שבאמת להלכה אנחנו הולכים גם אפילו לקברי גויים אם אין קברי צדיקים. אבל כמו שאמרתי, הקברי גויים זה בגלל זעזוע. אבל בפירוש הגמרא אומרת גם כדי שיבקשו עלינו רחמים, כן? ואתם רואים, התוספות אומר במקום, יוציא תזדקו במקור בתוספות בצד שמאל, כן? אתם רואים, אומר התוספות, מכאן נוהגים בכל מקום ללך לבית הקברות, נכון? בתשעה באב, שרי תשעה באב, אבי תענית ציבור, כמו שהיו עושים בימי הגשמים, בפני הגשמים. זה באמת תפסק ברמה. הרמה פוסק את זה, פוסק את זה, בפעמיים הרמה מביא את זה. הבאתי את זה, כן, תראו, תסתכלו בקור 6, אתם רואים? יש מקומות נוהגים ללך על הקברות, ולהרבות שם בתחינות ונותנים צדקה לעניים. כן? בהלכות תעניות הבאתי לכם מקור 4. כן? אתם רואים גם מקור 3, גם רמב"ם וגם שולחן ערוך. הרמב"ם מקור 3 אומר, אחר שמתפללים יוצאים כולם לבית הקברות ובוכים ותחננים, כלומר הרי אתם מתים כאילו אם לא תשובו עם דרככם. אז פה לקחת את הטעם הרגשני יותר, הרי אנו חשובים כמת. וגם השולחן ערוך הביא את זה בשם הרמ"ם, ולפי זה אם אין קברי ישראל, אתם רואים הרמ"ם בפירוש כותב, הולכים על קברי קוטים. נכון? זה מה שאמרנו. כן? אנחנו נוהגים גם בימים נוראים ללכת, אז באמת הבאתי לכם משנה ברורה, אתם רואים, המשנה ברורה אומר, הילד במגן אברהם שכתב דתפי טעם השני, הנאמר בגמרא, שהוא, כן? דלפי טעם, לא לתפי, דלפי טעם השני, הנאמר בגמרא, שהוא כדי שיבקשו מתים עלינו רחמים, אין ללך לקברי גויים. ובפרט לפי נוסח שלנו, שאומרים בערב ראש השנה, וערב יום כיפורים על בית המקדש, על בית הקברות, בוודאי צריך דווקא קברי ישראל. כלומר, כנראה בנוסח של התפילה היה שאנחנו מבקשים מהמתים שבקשו עלינו וכן הלאה, אז זה ודאי שזה צריך ללכת לקברי ישראל. בסדר? עכשיו באמת מעניין שהרמב"ם בהלכות קברות, אצל הרמב"ם אין קבר. מה הכוונה אין קבר? לא כותבים על המצבה דבר.
לא ראיתי היום מישהו כמעט שנוהג את זה, רק רמב"מיסטים מובהקים כמו הרב יוסף קפח. עם הקבר שלו, מצבה, נקייה, אין, לא רשום שום דבר. כדברי הרמב"ם, איך? ליד ישרת או משהו? אני לא יודע, לא יודע, שבאתי מהנכד, אני לא ראיתי. אתם רואים, את הרמב"ם פסק מקור דל, בקור חמש, הצדיקים, כן? חופרים באפר מערות ומחזירים באפר וכולו, מציינים את כל בית קברות ובונים נפש על הקבר, נפש על הקבר זה כמו מצבה, והצדיקים אין בונים להם נפש על קברותיהם, שדבריהם הם זיכרונה ולא יפנה אדם לבקר הקברות. אבא אומר, צדיקים, הקבר זה המקום, הספרים שלהם זה המקום. דבריהם הם זיכרונה, תלמד, אתה רוצה להתחבר לצדיק, תלמד את הספרים שלו, מה אתה הולך לקבר שלו? כך אומר רמב"ם, הוא מסיים ולא יפנה אדם בקברות. אבל כמו שאמרתי, אבל גם הרמב״ם הוא לא קיצוני נגד קברים. כי לקחת את הרמב״ם הזה בלי לקחת את הרמב״ם מקור שלוש, זה סילוף. כי גם הרמב״ם אמר שהוא יוציא לקברים. אז אתה יכול להגיד, טוב, הרמב״ם דיבר... איך? או, אתה אומר, הרמב״ם לא דיבר על... הרמב״ם, אתה צודק. אז הרמב״ם לא דיבר על תפילה, נכון? אבל, חבל שלא הבאתי את זה. תוך כדי שאני אומר לך, אני נזכר, זה רמב״ם שאני תמיד מביא אותו ביום ירושלים. יש אגרות הרמב״ם של הרב שילת, שם הוא מתאר את היום שהוא עלה לארץ ישראל, הוא עשה אותו יום טוב, את היום שהוא עלה לירושלים, את היום שהוא עלה למערת המכפלה, התפללנו שם על קברי אבות. בסדר, גם הרמב״ם מכיר את רש"י, שכלל השתתח. הרמב״ם מתאר, עושה יום טוב ביום שהוא הגיע לירושלים, ביום שהוא הגיע למערת המכפלה. בסדר? אז גם הרמב״ם מתפלל. אבל בוודאי נראה לי שהרמב״ם רוצה שנראה את זה שהקברות יהפכו לקמאות. או, יושב, שנייה. בואו נעשה סדר, אני תכף להתייחס. כי אני לא ניתן לגרה, נכון? הגרה כאילו לכיוון הרמב״ם, נכון? להתרחק עם בית הקברות לא להגיע וכן הלאה. למרות שכמו שאמרתי, איך הגאון מביא ליוצא נגד כל המנהגים, ומנהג אשכנז, זה קצת התהפך, הספרדים יותר זה זה, אבל תראו, רוב המנהגים של הקברים, זה היה בעיקר חכמי אשכנז. אתם רואים, הרמב״ם כמעט לא הביא, השולחן ערוך כמעט לא הביא, בשולחן ערוך כמו הרמב״ם, אבל הרמ"א מביא את זה כמה פעמים, והוא בונה את הדברים שלו על המהר"יל, כן, תראו, המהר"יל במקור 9. אמר מר"י סגל, מה שרגיל ללכת לבית קברות בתעניות, יש כמה טעמים. לא מרשים אין אתם רחם עלינו לראות בינוי תעניתנו, הרינו מתים, זה הטעם הראשון. ואמר, דנראה לו טעם אחר משום די בבית הקברות מקום מנוחת הצדיקים, ומתוך כך הוא מקום קדוש וטהור. בסדר? אז יש ביטוי כזה. כמו שאמרתי, האם יש ביטוי כזה מקומות קדושים? אז אמרתי, הצדיקים ביקשו לקבר בארץ כי הארץ קדושה. אלא מה? מה הוא עכשיו אומר? משודי בית הקברות מקום מנוחת הצדיק. הוא אומר, איפה שיש צדיק, אז המקום הוא קדוש וטהור, והתפילה נתקבלה ביותר על אדמת קודש. והמשתתח על קברי צדיקים מתפלל, אלא ישים מגבתו נגד המתים. אבל אתם מבינים, על מה דיבר המהר"יל? דיבר המהר"יל, אנחנו נמצאים בארץ, אני יודע מה, בפוילין, ברוסיה, מקום תמה. אז איך אומרים, איפה שהצדיק נמצא, אז איזה מקום קדוש וטהור, כי מה? כי שם יש לך איזה כיוון ישיר יותר, הצדיק יהיה מליץ יושר עליך. וכמובן, מי שמכיר את כל הסליחות וכל הפיוטים, חס ושלום לא להתכוון למתים, ולא שהמתים הם איזה, אתם מכירים? נכון, רצו להוריד, מכניסי רחמים, רצו להוריד את זה, הגרא הוריד את זה מהתפילה. אז מה קרה? חן פשוט לי, וזה חן הלאה, כן? הבאתי לך, אתה רואה? תראה את החיי אדם. אחרי אדם, כן, הפוסק האשכנזי, ערב ראש השנה, יום אחרון מן השנה, מקור 11, כאילו חדש, כל עושה תשובה יום אחד בשנה חשוב. ויש נוהגים עוד ללכת לקברות, וצריכים להיזהר מאוד שלא ייכנסו לקברות מישהו תמי קרי, כי אז החצונים מתדבקים בו. ויהיה ניזהר מאוד שלא עושים מגמתו להתפלל ולבקש מן המתים, שקרוב הדבר שיהיה בכלל ודורש של המתים. אלא שיתפלל הקדוש ברוך הוא שיעשה חסד בזכות הצדיקים, שימו לב, אלא שיתפלל הקדוש ברוך הוא שיעשה חסד בזכות הצדיקים המתים. ומרבים שם בצדקות ובתחנונים, וישים כל אדם על ליבו לשוב בכל ליבו, ומכל שכן עברות שבן אדם לחברו, ולא מתין הדבר ביום כיפור לבקש מלכה עם חברו, אלא יקדים עצמו למצווה, וכל יום יעסוק בתורה ומצווה, וראוי לכל אדם לטבול במקווה ובנהר, ולא יקדים לטבול עד וכו' וכו', כן? וגם בדרכי משה, הרימה בדרכי משה במקור 12, כתב המהר"יל זה בחות ראש השנה, כן? נוהגים בערב ראש השנה ובערב הכיפורים ללך על הקברות למען להכניע עצמו ליום הדין. והמנהג בזמן הזה לומר על הקברות תחינות ובקשות. בהתחלה למען להכניע עצמו, אז זה כמו תענית על הגשמים. זה רק לגרום רגש. לא, אבל מיד בשורה הבאה הוא אומר, והמנהג בזמן הזה לומר על הקברות תחינות ובקשות, כי בעוד ליבו נכנע תפילתו רצויה ודעת המתים מהני, כמו שמצינו בכלב שנשתתח על קברי אבות. בסדר? אז זה כתוב בפירוש. כן, גם בספר חסידים הבאתי את זה, תסתכלו שנייה, מקור 17, בדף השני, אתם רואים? במקור 17, בספר חסידים, רבי יהודה חסיד,
ברזילי הגלעדי אמר אמות בעירי, כי הנאה יש למתים שאוהביהם הולכים על קבריהם ומבקשים על נשמתם טובה ומטיבים להם באותו עולם. וגם כשמבקשים מהם, הם מתפללים על החיים. כלומר, כשהחי, יש משהו שהוא אומר, כאילו, החי יכול להטיב עם המת. זה גם כן שאלה, נתתי איזה שיעור לא בזמן ביישוב. אחר כל המנו, מה מועיל קדיש, מה מועיל עילוי נשמה. שם הפוסקים מדברים, מביאים, זה מובא בהרבה ראשונים, אחידה מביא והכל, שבר המזק כאב, זה גברה מפורשת. ברור שאדם מת מן העולם, אז נכון, כבר אין למת עם חופשי, כבר לא יכול לעשות מצוות. אבל כשיש לו בן, ויש לו זרע, שעושה הרבה מצוות, הרבה זה, אז אומר לקדוש ברוך הוא, תראה, הנחתי אדם בעולם, שתראה איזה חסד, איזה מצוות הוא עושה, איזה דברים טובים, אז זה מזכה אותו. בסדר? אבל גם הוא אומר הפוך, נכון? הוא אומר גם בפירוש שמה, מה זה הפוך? שגם יש את מה, את הצד שמבקשים מהם, מהמתים, הם מתפללים על החיים, והראיה של, של רבי יהודה חסיד, וכלב בן יפונה, משתתח על קברי אבות. אחד ציווה לקוברו בית הקברות קצת רחוק משאר מתים לקוברו לבדו, וקרוב זמן סביבותיו מתו זה אחר זה. כלומר, אל תשים אותו לבד, שים אותו ביחד, אחרת זה יתמלא, כן? הלאה, בתו שיניות, ברזילה גלעדי אמר עמוד בעירי, כי ענה יש למתים שאוהבים הולכים על קבריהם ובקשים לנשמתם טובה, מטיבים להם ובאותו עניין, וגם כשהם קשים עליהם מתפללים על החיים, וכלב ונפונה, אותו דבר. אז מה כתוב? בוסף חסידים אומר, יש טובה לצדיקים, אל תקבור אותו רחוק, תקבור אותו בעיר שלו. שמואל הנביא נפטר במקום שלו, יהושע בן נון במקום שלו וכן הלאה, אל תיקח אותו מקום רחוק. ולמה? כדי שיפקדו את הקברים. אם אתה תקבור אותו במקום רחוק, אז אחר כך מי יבוא לפקוד אותו? אז רואים שפקדו, ורואים שמתפללים עליהם. לכן אני חושב, רבותיי, זה אני, מישהו פה ענן, פשוט לי, הגאון מבין להכיר את זה, הגאון מבין להכיר את הגרא. אבל אנחנו אומרים, זה לא מצווה מדאורייתא. יש משהו שמתפתח ונעשה אחר כך, כלומר, אני חושב ככה, הגאון מבין לה, כמו שהוא נלחם נגד החסידות, איך אומרים, הוא פחד מהסטיות שהחסידות יכולה להוביל, של אי הקפדה בזמני תפילות, וכן, כאילו, הדגשה של הרגש יותר מעשיית מצוות והדקדוק במצוות וכן הלאה. כנראה הגאון מבין לה גם מהזרעה, שנהיה כאילו, נהיה עסק, התפילה על הקברים והעסק הזה הופך להיות כאילו, כן, לא נעים להגיד, אבל אני הרבה פעמים מקבל מאישה חילוניה שאלה, אני בהיריון, אני יכולה להכנס לבית קברות. היא מחללת שבת, היא לא זה, אבל השאלה על בית הקברות. כן, בית הקברות זה מקום מפחיד, שם שואלים, אנשים יכולים לחלל שבת, לא להקפיד על נידה, לא להקפיד על מקווה, אבל מה הדין עם הקברות? שם הם זה, אתם מכירים את זה? אז מזה אני חושב שהגאון פחד, לכן אני חושב הגאון זה, כן? שימו לב, קודם כל, יש פה איזה הפוך על הפוך, יש פה עובדה, הוא אומר, לא, ראיתי מה פוסקים, בעל קרי לא ייכנס לבית קברות. חור אתרתי דסדרי, בית הקברות זה תמי, לא, זה תמי תממת, אבל קרי זה משהו אחר, ואתה רואה שצדיקים, אל תבוא בעל קרי, זה כמו בהר הבית, יש חלק שמותר לתממת להיות, אבל אסור לקרי להיות. אז אתם רואים שיש משהו שבמקום של הצדיק יש משהו, גם אני חושב שזה גם כאילו כמו קטגור, סנגור קטגור, מקום של המת, זרע זה מקום של חיים, אז זרע זה כאילו תוספת חיים, אז קרי זה איך אומרים, זה תוספת חיים שהתפספסה, אז כאילו אתה... זה גם חי שתפס. איך? באמת זה לא התפספס, מי אמר, אם הוא היה צדיק הוא לא התפספס, אז כאילו שאתה מכניס, אתה מבין מה אני אומר? מקום של חיים, מקום של חידלון מהחיים. אני חושב שזה גם הטעם של נשים בהיריון לא להיכנס, כאילו הם עכשיו נושאים בקרבם חיים חדשים לעולם, אל תבואי למקום שהוא מקום של המתים, של החידלון. אבל מה שאני רוצה להגיד, כאילו אני חושב, אז אני מתרץ, אני... כן, נראה לומר שהגאון מווילנה וידע את הפוסקים והכיר את הגמרות והכיר את הרמ"א, אני לא חושב שהגאון מווילנה ביקר את כלב בן יפונה שמתפלל בקבר אבות. אבל כמו שאמרתי, לפעמים עת לעשות להשם, הפר תורתך, בייחוד שזה מנהג, כמו שאמרתי, זה לא, אתה לא עובר את זה, הוא לא צריך עכשיו להגיד לזה, אבל כשאתה רואה שמנהג הוא נהיה, הופך להיות עיקר, הופך להיות חזות, הכל, הופך להיות, הופכים את העיקר תפל ואת התפל עיקר, אז לפעמים איך אתה אומר? לא להתקרב לקבר כדי לחנך, אין לנו מה לחפש שם. כמו שאמרתי, כי אנשים חיפשו מה היורצייט הכי חשוב לפקוד את הקבר. יש אנשים, תלמד תורה על עילוי נשמת הזה, תיתן צדקה ולא הנסיעה לקבר. כן. לפקוד את קברי אבות, אבל לא אבות האומה, אבות אישיים. קראתי, זה הספר חסידים, פירוש אומר. הוא ביקש לקבר בעירו כדי שמשפחתו תהיה. שואביהם הולכים על קבריהם. אני אומר שהגרא לא... האם הוא פסק לאנשים למשל לא ללכת בניסן שנוהגים לפקוד
כי הוא היה פוסק להם לא ללכת לתקוע את... כן, אני לא יודע, אבל בסדר, אני לא יודע, אבל אתה רואה ש... צריך, עבודה טובה צריך עכשיו לבוא על ביור הגרע, על הרמה הזה וביור הגרע, כן, על כל השולחן ערוך. איך? כן, אז זה כמו שאמרתי, זה יותר הנהגה, כמו שאמרתי. הוא גם באיגרת לאשתו אומר לא ללכת לבית כנסת. מה, אסור לאישה להתפלל בבית כנסת? אבל מה קרה? בעזרת אנשים התחילו לדבר לשון הרע. זה אומר, את באה להתפלל, יש שם יותר לשון הרע מתפילה, אז עדיף תתפלל לי בבית. אתם יודעים, זה גם כן הנהגה. אתם רואים, המשך האיגרת שם, ראיתם? גם טוב יותר שלא תלך לבית הכנסת, כי שם רואה בגדים טובים, מתקנה ומספרת בבית, ומתוך זה באים לשון הרע ולשאר דברים. כן? אז מה, אז תגיד לסורת בית כנסת? לא, זה מה שאמרתי, הבאת מחשב, שכר המצא כנגד הפסדה. אם ההליכה לבית כנסת גורם שאחר כך מדברים, מה היא קנתה, מה הוא קנה, למה אין לי את זה, למה? פעל בבית ואל תעשה זה, בסדר? אז זה רק דוגמה כהנהגות, כן. אז עכשיו, מבקש באשתו של ביתו, הוא לא אומר שזה הנהגה, בסדר, לא, אבל הוא אומר כי שם כל הטמאים, הוא רק אמר כל הצרות באים מזה, מתלבקים שם הקליפות, מתלבקים הקליפות משמע שאין לנו מה לחפש שם. נכון, אז זה גם עובד לדבר. אני מסכים. אז תראו, אני הבאתי עוד מקורות, אני לא רוצה להאריך ולהעלות, כי זה הרבה גם מקורות הלכתיים. אני רק עושה סיכום, אתם תראו את זה אחר כך. כמו שאמרתי, אז בעיקרון, אני אומר, כשאנחנו עושים סיכום, מערת המכפלה היא מקום תפילה, כן, כי הצדיקים נשמותיהם כנראה קשורות למקום שהגוף שלהם היה, הגוף הוא נרתיק לנשמה, ואיפה שהגוף קבור, יש קשר בין הנשמה. אז אם אנחנו מאמינים בעולם האמת, שהצדיק חי בעולם האמת, הנשמה שלו קיימת, אז כן, אז הנשמה שלו קרובה לכיסא הכבוד, ואם הנשמה שלו קרובה לכיסא הכבוד, אז אנחנו מדברים אליו, מה זאת אומרת מדברים אליו? אז כשהתחילו לחשוב שהמתים הם כמו אלוקים, הם יכולים לגזור, לעשות, אז זה אומר חיי אדם, חס ושלום, וכשהתחילו דורות להיות משובשים בזה, אז במחזורים מחקו, בסליחות מחקו את מכניסי רחמים. אתם מבינים, זה תלוי לפי הדורות, היום אצלנו כמעט כולם אומרים מכניסי רחמים, כי כבר הבינו, כולם מבינים שלא, המת הוא לא אלוקים, והמת הוא לא יכול, הוא בסך הכל מקסימום הנשמה שלו, אתה לא מתפלל אליו שהוא גוזר. אלא אתה מתפלל אליו, אתה, הוא, הנשמה קרובה לכיסא הכבוד, בוא תהיה מליץ יושר. מה זה תהיה מליץ יושר הכוונה? כמו רחל אמנו, מתפלל את הקודש ברוך הוא, תחזיר בנים שם ובנים לגבולם. זה הכוונה. אבל מתפללים בהם, איך? אבל מתפללים בהם וקיבל זה הגים שאולי תתרבו את הגבול, שאני ממש כאילו... אני מסכים, שזה למדתי את זה עכשיו.